soft duck. We'll share you. Yes? We'll yes. Share you. Here. My leg here. I got your hand. That's good. Wow. Who? Okay. Oh, yeah, your fish is good. Okay. Mm-hmm. Okay. Kiddush. Hey, Abby, don't ruin it. Are you ready? Yeah. I think he likes this. Do you have the sand for Kiddush? No. יום השישי, ויחולו השמיים, השמיים מספרים כבוד, כבודו. אהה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 
Move your butt. Change your partner. אנוכי אשר לוקחה אשר הוצאתיך ממצרים ממצרים ואתה אנו מבית עבדים ולתנו ומחלים רעים ונאמנים ונאמנים ונחמדים לעד ולעמים על אותנו ועלינו עלינו לשום קדוש, קדוש, אדוני תבואות, ברוך על הארץ, וארץ את הטוב, ברוך חושך פני הבנום, ברוך עלי מלך חבר פני המים, מים רבים ויוכלו חפות דבא, אבא רבא אבתנו, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, לא ידעים מנה בסוף הדם, דם, כינים, אהוב, דבר וחבר רב יגום ויגום אליך ביום יוחתנו והרינו והרינו בבניינו ושמחנו בתקונו אשב אשב את עבודת עבדך וזוויתך ופינותיך עליך ותיעו את מקדשך והדליקו נרו בחצות קודשך וקבעו ימי פורים אלו לשתיית שקרון שמחה ששון זכר יציאת מצרים באנו וחזת ואותנו קידשת מכל העמים עוד ברכה עם מלך חיי הלד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך כל העולם שהכל נהיה בדברו תקילת ידיים, תיאבון. It's raining. Do you know Michelle? It is like 24/7, and we like on. No, it's not. Really not.